מוקדש לנו יאל אורטל, המנוע. התעוררי אהובתי, כי העיניים שלי מחכות לכל רוחבו של נער סן בחלומי העומה המחורז לתלפיות. הקיצי נעימתי, כי הידיים שלי רותחות מגע הנמס בחשיכה ומחריש לנוכח צלילך חיית אורות. הרטיתי אלוהית, כי המטען שלי בשוחות ומתעורר רק לעדן שפתייך הטהור ומפיק דבש פרחים בין הבעונות. האמיני עלילתי, כי את מלאך ההשראות. את סודך לי ישמור בכספת העין ואת מונות צרותינו בארגז הלבבות.